התמונות האלו שאנו מפרסמים כאן לראשונה ממחישות את חוסר המשילות והכאוס בדרום תל אביב. זה קרה בליל שבת לפני 3 שבועות. דל תושב העיר תל אביב ושניים מחבריו בני 15 בלבד רכבו על קורקינטים חשמליים מדרום תל אביב, כשלפתע משום מקום התנפלו עליהם למעלה מ10 צעירים סודנים והיכו אותם באכזריות רבה. אני לא יודע, הם לא מוציאו אותם, לא כלום, מפוצצים אותם למכות, שמים מאבנים בראש. לראות סרטונים בצורה כזאת אכזרית, על הרמות ידיים וכל הדברים האלה, היה לנו מאוד קשה בתור משפחה. הקבוצה האלימה לא הסתפקה בהכאת הנערים, בזמן שהקטינים שוכבים על הרצפה ונאנקים מכאב, השדדה מהם את הקורקינטים היקרים ואת מכשירי הטלפון שלהם. שבועיים אחרי שקניתי אותו ואת הטלפון החדש, בקבוצה של אנשים קפצו להעביר לי מכות ולקחו לי את הקורקינט. נגנבו לו דברים שהוא חסך אליהם, אולי שנתיים הוא חוסך. זמן קצר לאחר האירוע, דלת וחבריו הבחינו בתוקפים יושבים בפארק סמוך. בשלב זה הם פונים למשטרה ומבקשים להגיע מהר ולעצור את העבריינים. במקום זאת במשטרה דוחים את הבקשה ומציעים להם להגיע לתחנה המקומית ולהגיש תלונה. יום למחרת הלכנו להגיש תלונה במשטרה, וזהו, מאז פשוט לא שמענו מהם, אין הודעות, אין עצורים, אין שום דבר. גם לאחר שהוגשו תלונות והפרטים האישיים של חלק ממשתתפי השוד האכזרי הגיעו לידי המשטרה, לא נעשה דבר, והמשפחה מתוסכלת ומיואשת מהמצב. יש להם סרטונים, יש להם את האנשים, יש להם הכל, הכל, הכל. המשטרה פשוט שום דבר לא עושה. איפה המשטרה שתבוא ותראה לנו, אנחנו נכנסים לתמונה, אנחנו מטפלים. זה הביטחון שלנו לצאת החוצה ולדרוך ברחוב. איפה זה? אירועים האלימים מדרום תל אביב כבר מזמן הפכו לדבר שבשגרה. כעת, עם כניסתו של ניצב פרץ סמה לתפקיד החדש כמפקד מחוז תל אביב, התושבים מקווים שאולי משהו ישתנה. האם זה אכן יקרה? ימים יגידו.